שלום ילדים מתוקים, לעוד סיפור מתוק. לפני שנים רבות היה קיסר אחד אכזרי ומרושע. הוא שנא את העם היהודי. קראו לו הקיסר אדריאנוס. הוא כפה עלינו חוקים וגזרות קשות ביותר. לא ללמוד תורה, לא לעשות ברית מילה, לא לקדש את החודש, לא להניח תפילין. ובכל מקום הוא היה שם שוטרים שנכנסים לבתים ומחפשים, אולי יש שם ספרי תורה, אולי יש שם תינוקות מעולים, אולי מישהו הניח בטעות תפילין, אולי מישהו יצא לרחובות או בבתי הכנסת ולימד את ההמונים תורה, אולי מישהו יצא החוצה בלילה והסתכל על הירח וקידש את החודש. אדריאנוס היה אכזר ומרושע, הוא רצה לנתק אותנו מהיהדות ומהתורה. אתמול הביאו לי פה מישהו שהניח תפילין באמצע השוק. שאלתי אותה, תגיד לי, אתה לא פוחד מאדריאנוס קיסר? אתה יודע, כאילו, יש לי כלוב אריות, אני חובב חיות טרף. אתה לא פוחד לפגוש את השיניים שלהם? שאלתי אותו. הסתכל על היהודי ככה במבט ואמר לי, לא. אמרתי לו, לא, טוב, אם אתה לא פוחד, אז אני שלחתי אותו שיכיר מקרוב את השיניים של האריות. כן, אתם מבינים את זה, יש ככה גזרות נפלאות, גזרות מדהימות, לא לשמור שבת, הם יכולים לנסוע לעשות מה שהם רוצים, לא לקדש את החודש, כמובן, לא ללמוד תורה, ולא להניח תפילין. איי, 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 אך, איזה מסכנים. טוב, אולי בפעם הבאה להתראות. אני מציע לכם לא להתעסק עם אדריאנוס קיסר. צ'או! איי איי איי, לא לשמור שבת, לא להניח תפילין, ראש חודש, תדידה. אדריאנוס הטיל גזרות קשות מאוד על העם היהודי, והעם היהודי היה בפחד גדול מאוד. אף אחד לא העז ללכת לבתי הכנסת, להתפלל, או ללמוד תורה בבתי המדרש, או להניח תפילין ככה בשווקים, ברחובות, או להסתובב עם תפילין בכלל, או שלא נדבר על ברית מילה. ברית מילה, אחרי 8 ימים, איך תזמין מועל הביתה? הרי אם המועל יצא לכיוון הבית והשוטר יתפוס אותו, הוא עלול לקחת אותו ולהרוג אותו. כל דבר, כל מצווה שבעבר היה מאוד פשוט וקל לעשות אותה, היום היהודים מאוד מאוד חששו לגורלם, הם היו עושים אותם בתוך הבתים. מדליקים איזה נר קטן מתחת לשולחן, פותחים איזה ספר ומתפללים ולומדים תורה בחברותה ביחד. שאף אחד לא ישמע. ככה עברה לה תקופה לא פשוטה בעם היהודי. השוטרים האלה היו בכל מקום. הם הגיעו אפילו לשווקים, שם הם היו מתחפשים כמו רוכלים, היו צועקים לפפונים, לפפונים, עגבניות, עגבניות. אבל כולם הכירו אותם, זה לא מלפפונים וזה גם לא עגבניות. מי שיושב שם ומוכר, זה היה לא יותר מאשר שוטר אכזרי שמחפש בכל פינה, בכל עבר. האם יש פה איזשהו מישהו שאולי בטעות שכח את הגזרות של אדריאנוס? המצב היה קשה מאוד אפילו. אבל העם היהודי לא נשבר. אנחנו לא פוחדים מאף אחד, רק מהקדוש ברוך הוא. באותה תקופה היה יהודי אחד יקר מאוד, קראו לו אלישע. אלישע היה נוהג להניח תפילין, ולצאת עם התפילין האלה לרחובות. הוא לא פחד מאף אחד, רק מהשם יתברך. מי אתה אדריאנוס שתגיד לנו אם להניח תפילין או לא להניח תפילין? מי אתה אדריאנוס שתגיד לנו אם לשמור שבת או לא לשמור שבת? מי אתה שתגיד לנו אם לעשות ברית מילה או לא לעשות ברית מילה? אנחנו לא מפחדים ממך. היום, באמצע היום, אגיע לשוק עם התפילין. שם אני אניח אותם לעיני כל אחד ואחד מהאנשים שיהיו שם. אני לא מפחד מהשוטרים שלך ולא מכל הבלשים שלך. ושמה כולם יראו שהתפילין מונחות על הזרוע ומונחות פה בין העיניים, שאתם תראו שאנחנו לא מפחדים, שאנחנו גאים ושמחים לקיים מצווה.
קידוש השם. אדריאנוס, ניפגש בשוק. אלישע מבטיח, אלישע מקיים. צהרי היום, 12 בצהריים, השוק מלא בבני אדם. קניות לקראת יום שבת קודש, יום חמישי, מוכרים שם פלפלים, עגבניות, מלפפונים, אורז, עופות, וכולם צועקים, השוק מלא, גם בבני אדם וגם בחיילים ובלשים. אבל את אלישע זה לא מפחיד, הוא לוקח את התיק שלו, נכנס למרכז השוק ומבקש רשות מאחד מהסוחרים שיאפשר לו להניח תפילין. הסוחר, כששומע את הבקשה, אומר לו, ששש, מה אתה נורמלי? מה אתה עושה? אתה לא מבין, השוק פה מלא, מלא בחיילים, מלא בבלשים. אם הם יראו אותך מניח תפילין, הם יהרגו אותך. תניח את התפילין אם אתה רוצה בבית, אבל לא כאן. אני מצטער, לא בדוכן שלי, אולי תלך לדוכן אחר, סליחה. אלישע ציפה והבין שלא כולם יסכימו. הוא עבר מסוחר לסוחר, מסוחר לסוחר, אבל הפחד היה כל כך גדול שאף אחד מהסוחרים לא הסכים, עד שסוחר אחד קטן, עם איזה מגע של בוטנים, אמר לו, כן, בשמחה, אין לי שום בעיה. אתה רוצה להניח תפילין? אדרבה. איפה אתה רוצה? על הכיסא שאני יושב? על השרפרף? תגיד לי אתה. אלישע בחר מקום. ממש ליד הבוטנים, שם שם את השרפרף, הניח את התפילין, הסתכל ימינה, הסתכל שמאלה, בלי פחד ובלי חשש, התחיל להניח את התפילין. בתחילה הוא הניח את התפילין של היד, ולאחר מכן הוא הניח את התפילין של הראש, וכשהוא סיים קרא קריאת שמע. כל האנשים מסביב תפסו את עצמם ולא האמינו. מי אותו בחור שמוכן להסתכן במצוות הנחת תפילין? הרי אם יגיעו עוד רגע חיילים, הלך עליו. אך את אלישע זה לא עניין. אנשים פתאום התחילו להאמין. באמת אין ממי לפחד. כולם מחאו לו כפיים בשוק. התחילו לשיר שירים. אל תירא ישראל, אל תירא, כי גור אריה. ואלישע שם תפס את האנשים, התחילו מחולות ושמחה ואמונה וביטחון בהשם. אין ממי לפחד. אין ממי לפחד? אמר החייל של אדריאנוס, מאחוריו עוד 50 חיילים שרק מחכים לתפוס את אלישע ולהעמיד אותו לדין. אין ממי לפחד, אה? כל הכבוד על השירים ועל הריקודים, אמר החייל. עכשיו לפזר את ההמולה. אתה, בוא איתנו, בוא נטפל בך קצת. אין ממי לפחד. אלישע לא התבלבל. הוא ידע שבשלב כלשהו החיילים יבואו אליו. הוא הסתכל אל החייל בעיניים ואמר לו, לחש לו, אני לא מפחד ממך. ובשניות הוא הסתובב ורץ את ריצת חייו. זו הייתה ריצת חייו של אלישע. 50 החיילים האלה רודפים אחריו. הוא רץ בטיל טילים, הוא קפץ מעל חומות, ירד למטה בשיחים, נתקע בכל הקוצים, עלה לעליית הגג, ירד בחבלים, אך בתוך סתרי ליבו הוא ידע שמתישהו החיילים האלה יתפסו אותו. אלישע, פתח את כף היד, תראה לנו מה יש לך שם. אתה חושב שאנחנו לא יודעים? זוג תפילין שהנחת בטיפשות רבה באמצע השוק. נראה לאדריאנוס את זוג התפילין שלך, והוא יזרוק אותך, מסכן שלי, אל תוך כלוב התנינים שלו. הם יאכלו אותך כמו צ'יפס עם קטשופ. זה עושה אותי רעב. פתח את כף היד שלך. החיילים כיתרו את אלישע בכל עבר. אלישע עמד מולם
באומץ רב הסתכל עליהם ואמר להם, אתם באמת רוצים לדעת מה יש לי? אני אספר לכם מה יש לי. הוא החזיק חזק, ככה, את כף ידו, לא פתח אותה. עצם את עיניו והתפלל אל הקדוש ברוך הוא וביקש ממנו, אנא, כל מלא רחמים, עשה בבקשה, אבא, עשה שהתפילין הללו בתוך כף ידי יהפכו להיות כנפי יונה. בבקשה מתחנן, אל תעזוב אותי. אלישע פתח את עיניו. הוא אמר להם, בואו תתקרבו, בואו תראו מה יש לי כאן. נכון? הרי זה מה שאתם רוצים לראות, מה יש לי. אז בואו תראו. אלישע פתח את כפות ידיו ואמר להם, תראו, יש לי פה כנפי יונה. תכשיט של כנפי יונה. זה כל מה שיש לי כאן. על מה אתם רודפים אותי? מה אתם רוצים ממני? חיילים לא האמינו. הם הסתכלו, אמרו לו, איך זה? אנחנו ראינו אותך עם תפילין על הראש. איך זה יכול להיות שיש פה כנפי יונה? המפקד, בכעס רב, הסתכל אליו ואמר לו, אלישע, אני לא יודע מי אתה, אבל יש לך מזל יותר משכל. ועכשיו, אוף מכאן! לא רוצה לראות אותך. זוז! תחזור מאיפה שבאת. אלישע חייך אליהם ואמר להם, טוב, אתם רוצים שאני אלך, אז אני אלך. אלישע חזר לביתו. כל הדרך הוא מפזז לעצמו את השיר מזמור לתודה. הריעו להשם כל הארץ, עבדו את השם בשמחה. כל העוברים והשבים לא האמינו למראה עיניהם, הרי הם ידעו שהחיילים של אדריאנוס תפסו אותו. הוא חי, קיים ונושם. אלישע הוא מחייך, הוא סיפר לכל העולם את הסיפור, את הנס הגדול שקרה לו, כדי שיהיה לכולם את הביטחון בהשם, לא לפחד. ומאז קראו לו אלישע בעל הכנפיים. ילדים מתוקים, הסיפור הזה נותן לנו כוחות לקיים מצוות ולהמשיך ללמוד תורה ולעלות עוד קומה ועוד מצווה ולנשק את המזוזה ולהתפלל מכל הלב ולכבד את ההורים ולתת צדקה וכל המצוות שבעולם לעשות אותם בחשק, כי המצוות האלה שומרות עלינו, הקדוש ברוך הוא שומר עלינו. ואני מאחל לכם שבעזרת השם גם אתם, כשתגיעו לגיל, אולי אתם כבר בגיל של הנחת תפילין, תיקחו את התפילין, תנשקו אותם, חברו אותם אל הלב. מצווה כל כך מתוקה וחשובה. מקווה ילדים מתוקים שאהבתם את הסיפור, ונשתמע בסיפור המתוק הבא.